אוקיי. שמעתי היום בדרכת טיולים, מסתדר. שמה? היית בדרכת טיולים? גם, כן. גם. כשהייתי מנכ"ל החברה באילת, אז גם הייתי על בדרכת טיולים. באילת? כן, כי עשיתי את זה בחופשים, לא עשיתי את זה ביחד. אז זה בגלל, איפה? אוזבקיסטן. אוזבקיסטן, כן. מה איבדתי שם? מה איבדתי? זה מקום מאוד... אני עשיתי קורס לגרטר וטור. טוב, בואו רגע נראה. אותך מיניות, איך? רגע. בסדר. לא, אני לא רוצה שתעשה את כל המסך. איפה אני? אני רוצה שאתה תראה את הכפתור הירוק, זאת הסיבה שאני מגדילה. אחרת אותו כפתור ירוק. בטח כפתור ירוק. של השאר סקרין. אני יודע, זה כפתור ירוק. אז ככה אני רואה? ככה אני רואה? איך אני רואה? מה אני רואה? לא יודעת מה אני רואה פה. אתה לא מבין את השאלה שלך. אני רואה את שני המסכים האלה כרגע בזמן המצגת ביחד, אני רואה אותם? כן, אתה תראה את זה ביחד. רגע, אני רוצה לראות מאיפה הסאונד השפיע. זה עשיתי לנו מיוט. כתוב פה אני אפריבה, זה בסדר. נעשה את זה חזרה. שתראה שהכל עובד, שלא נתקע. כן, אבל משהו פה. משהו מופיע. יש פה איזה סאונד מפריע. מה שאני עושה, עכשיו לא שומעים. בסדר. אוקיי, שם שטפתי גם. פה אני משטף גם. טוב, עכשיו אנחנו בחזרה, אנחנו עדיין לא משדרים. זאת אומרת, אתה לא נוגע בזה. אתה רק מרחק פה. מבחינת המצלמות, אוקיי, אתה אמרתי את זה קודם? אני לא נגעתי בזה. טוב, בוא עכשיו, תזיז את זה הצידה לאיפה שאתה רוצה. זה בסדר, זה לא בסדר. כיסא. אני אביא משקפיים. אבל משהו שלא עוד כך ברור, פעם שלא ראית יותר ברור, אולי, לא נכון. לא, אצלך לא ראינו ברור, והמחשב שלי ראינו ברור. הם לא רואים. אוקיי, עכשיו אני רוצה להפוך את זה עם המידע פה. אוקיי. אוקיי, עוד אל תיכנע
טוב, רגע. אוקיי, תתחיל לעשות חזרה, בלי לבוא למעלה. לא, אתה צריך לעשות סקרין שייר, שהם יראו קודם. אני לא אוהב את זה. לא, אבל... נעשה חזרה, סקרין שייר. אתה רוצה עכשיו להראות להם את המצגת. אחרי שהם רואים אותי מדבר, אני רוצה להעביר אותם לזה. הם לא רואים את זה עליהם, נכון? לא רואים. לא רואים. אנחנו נעשה ככה. נדלג על זה, נמשך. המצגת היא מסך אחד. אז מספיק שעושים עליה טק וטק. נכון. עכשיו, לחזור לאקסל. עכשיו, לעבור לאקסל. רגע, לא להגיד לי כלום, אל תגיד לי כלום. אני רצה לרגע, רגע. אנשר, אנשר. סטופ שר, נמצא שר. סטופ שר. אבל אני אמור לראות פה משהו? לא. לא? לא, כי אתה לא משתף את המסך הזה. סטופ שר. עכשיו תעלה את האקסל שלך. תעלה את האקסל מלמעלה קודם. תעלה את האקסל מפה. מפה? לא מפה? לא מפה או מהאקסל שלו. מפה לקחנו אותו. לא את האקסל. גם אפשר משם, מהמסך עוד. מהו? לא אותו דבר. לא משנה, שכחתי. יש איזו רשימה קטנה מלמטה. זה. אוקיי, עכשיו תעשה שר. שר סקרין. שאני לא יודעת, עוד לא רואים את זה. לא. שר סקרין, ולבחור עוד שתיים ושר. עכשיו עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, אני חוזר מפה. לא. עכשיו הם רואים אותך, רואים אותך. רואים אותי? רואים אותך, אתה מחפש, מה אתה עושה? אתה רוצה להביא לו מצגת? כן. אוקיי, תלחץ את זה. זה לא יהיה מצגת. עכשיו הם רואים אותך. עברתי למצגת? כן. עכשיו, אבל, אז זה כאילו המסך הקודם, אבל לא רואים את זה. הם לא רואים את האקסל הזה. אבל אם אתה רוצה רק להעביר בין האקסלים, כל הזמן המסך הזה משותף, אז רק תעביר את האקסל. זה אמרת לי, זה אמרת. לא, אני לא עובד את האקסל. אוקיי. יש לי. בסדר גמור. ראית את הטכניקה, עוד פעם, רק פה שכחתי שזה בא מלמטה. כן, האקסלים, אתה בוחר אותם, והם נשאר עולים על המסך השני. נגיד, רוצה משהו שם כמקורי, אני צריך עדיין לעשות... לא, קודם סטופ שרינג למצגת. סטופ שרינג, עכשיו אתה עושה עוד פעם שר. ו... שתיים. שתיים? כי האקסלים זה תמיד שר. כן. עכשיו הם רואים את האקסלים. עוד פעם, לא זה להמשך. אבל אני מתקדם. שר, סטופ שר, אז הם רואים אותי. עכשיו אני הולך למצגת שלי, והולך לפה ושר, והם רואים את המצגת. עכשיו, לא חשוב, לא חשוב מה כתוב פה, פה, אצלי, ארטיקל או אקסל רציתי לעבור, לא משנה, אקסל, זה, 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 וזה. נכון, רואים שם? כן. עוד פעם. מפה. פשוט המצגת. המצגת על כך. המצגת, אני עושה סטופ שר, אני בוחר אקסל, תגידי שיש לי פה. אני הולך לתת מקורי, עכשיו אני עושה שר, שר, שלופי, אז זה שלופי מקורי, אני מניח שהוא יגיע לכל שוב. כן, אתה אוהב את הכל עכשיו. אני קיבלתי שכולם יעלו שתיים. כל פעם שאתה מעלה איזה אקסל, הוא עולה לשתיים. סטופ שר. רואים אותי? מה שתפסתי את העסק, למרות שאין שום קשר, מה שרואים, הם רואים עכשיו את זה.
אבל קודם יכלתי לראות שם במסך ההוא. אני אעביר לך. אוקיי, יופי. אז זה כן עוזר לי. זה לא כל אינטואיטיבי, איך אני אסביר את זה? לא הסברתי את זה בצורה לוגית, אז לקחתי זמן לנחש. אתה לא צריך להתנצל, הכל בסדר. אני מתנצל ועוד איך מתנצל, אני פה איש המחשבים, 50 שנה. טוב. או, עכשיו אני רואה. עכשיו אתה רואה? עכשיו איזה טיפה, קצת טיפה, טיפה, או שאי אפשר, טיפה, או, כל מילימטר עוזר לי, יופי, זה מספיק. בסדר? טוב. אני שאתה יודעת רכם. כן, זה מספיק לי. תראי רק את הרמפול, מה זה רמפול כזה ענק? השחור הזה? מה? זה בצד ימין. זה? זה. זה? מה זה דבר? מיקרופון. מיקרופון, נכון. אז יש לנו מיקרופון נהדרים. יש לי. מסתיר לך? לא. הרבה יותר טוב, הרבה יותר טוב, הרבה יותר טוב. זהו. זה ממש... טוב. דרך את ראשות החלסך. והם רואים אותי ככה? קטן בתמונה, נכון? הם רואים אותך ככה, קטן. עכשיו אני רוצה לקום. נעשה עזר הצידה. רואים אותי. אפילו ליד הדבר המצחיק הזה, לא צריך להגיד. רואים אותך. אתה מזיז את הכיסא הצידה, אם אתה רוצה שירות הלוח, כן? מקל? כמו בחיידר המקל שלך, אה? מקל של חיידר. לא יודע איפה, לא, אני... בכיתה רגילה המקל יכול לעזור. פה זה בדיחה. למי אתה מראה? אם זה נוח לך ואתה רגיל, אז כן. לא, לא, לא. רואים אותי מצביע על המקל? בטח שרואים. רואים. רואים. זהו, זה הצליתי כל ההצגה של המקל. כי אין על מה להצביע. אני אומר לך, המצגת מוצגת על הקיר. דקלה, הנהלת יש לך מעביר הרצאות. ואז צריך את המקל. מה אני אעשה פה עם מקל? יש רק את הלוח שלי. אתה רצית לדמות, אז אתה מדמה. זה הכל. בסדר. זה גימי קטן, לא? זה גימי קטן, בדיוק ככה, גימי קטן. זה חייל החורבה. אני עוד מאמין, אבל תדעי לך, תהילה, תקלה, אם המסך הזה, תראי, היה כאן בגדול, ויש כזאת, לא בעיה, אז הייתי מציג ככה, על המסך שהם ואני רואים כאן. אבל אני לא יכול להגיד עכשיו תקני מסך בינתיים שקצים אותה לקיר. נכון. אבל תחשבי על זה בתור רעיון וסימולציה של מסך של מצגות. יש פתרון טכנולוגי שאפילו אני יכול לדבר. יש פתרון, השאלה תמיד היא איך זה מצטלם, כי בדרך כלל מסכים מרצדים בצילום. והמצלמה הזאת היא מצלמת רשת, היא לא מצלמה משוכללת. ואם זה ירצד, אז ה-2,000 שקל לא יעזרו. יש לי עוד צג באיזשהו מקום, הוא משמש אותי בדברים אחרים, אני יכולה... זה צריך להיות צג בגודל של זה. לא צג, צגים. כן, הצג הוא בגודל של חצי מזה. חצי מזה? או פחות, פחות. 42 אינץ' זה לא מספיק, זה פחות מ-42, זה 40. יש צגים כאלה וצגים... טוב, בקיצור, אתה, יש לך רעיונות יקרים שהם טובים בשבילך, אם... יש לי צג יקר. או, אם תרצה להשקיע ולהביא, נכשיר את זה פה, ואחר כך תיקח את זה, מה שאתה רוצה. אבל הייתי לראות הרצאה שיש בהם מסך על הקיר. נכון, שמקרינים מה... לא, בשביל הברקו, מסך טלוויזיה. כן, הבנתי אותך. לא בשביל הברקו זה להקרין על הקיר. אצלי לא עושים כאלה דברים. אולי אני אקח את הכובע. ומה? אני השתמשתי בו פעם, לא, פעם השתמשתי בו פעם. יש בו ציוד צילום. השתמשתי בו פעם, אמרתי לך. טוב, למדתי את הפטנט הזה פחות או יותר של עוד? כן, עכשיו. ואם לא, תעשי לי איזה תנועה מגונה. עוד שתי דקות אנחנו נכנסים לשידור, בסדר? אוקיי, זה היה לראות פה איך אני מסתדר עם הנייר. עוד שתי דקות, מה שאני אעשה, אני אשתיק את הרמקול שלך, את המיקרופון שלך, שלא ישמעו קשקושים, ואתה גם לא תיכנס לפה, אתה תשב שם. לא, אז תגידי, את הנייר הזה רואים? את רואה פה את זה? רואים? מה שיש לי השולחן? לא, לא רואים את השולחן בכלל. ורגע, את זה עכשיו, אוי, זה יופי, תראי, רואים משהו? לא. שום דבר לא רואים. לא. זה פרופטר, בואי נסתפק. אבל אם אתה צריך להשתמש בחיצים... לא, זה לא לחיצים, זה לנומה... אוקיי, בסדר, זה יופי, פרופטר.
בסדר. אני יכול לשבת. יש לך עוד דקה להתקשקשויות שלך, עמי, ואחר כך אתה צריך ללכת אם אתה רוצה. אני הולך ללכת, אני אצא. שאירות. אבל אני חושב לאשתי, תגידי מתי מתחילים לראות את העסק. אתה תתקשר לאשתי ברגע שאתה תצא מפה. כן. אוקיי. השעון שלי פה, השעון הזה פה. ב-8 בדיוק, את אומרת לי להיכנס, נכון? כן. אבל אנחנו פותחים לפני, ואני פה יושבת, אני פה יושב. אם אני אצא להיכנס, יראו אותי. אני נכנס עכשיו. הבאה שיכנס פה זה אני ב-8. בסדר, כן. אבל עוד, הנה, עכשיו אנחנו צריכים להתחיל בשידור. אז אתה יוצא? כן. אוקיי.
ברוכים הבאים, ותודה למי שטרח והגיע. שמי עמי אפלבוים, וכמעט כל חיי הבוגרים אני עוסק בתחום המחשבים, ליתר דיוק, החל מתקופת לימודה בבית הספר התיכון. מבין התחומים הרבים והמגוונים שבהם עסקתי, הנושא הכי מרתק לדעתי ולטעמי היה נושא אחזור המידע וניתוח המידע, בהיבטיהם השונים, ואני אשמח לחלוק איתכם את הניסיון הרב שצברתי בתחומים אלה במרוצת השנים. לפי בקשתו של רוני גפני, מנכ"ל אחים לעסקים, אנחנו פותחים היום במצגת של סדנה בת שלושה מפגשים, שהנושא שלה הוא ניתוח מידע עסקי בעזרת אקסל. כמו שהשם שהסדנה הזאת מרמז, לא קראתי לה בשם מבוא לאקסל או אקסל למתקדמים, אלא הדגש הוא על ניתוח מידע בעזרת אקסל, כאשר אנחנו מתמקדים בעיקר במידע העסקי, שרוב האנשים פה כנראה מתעניינים בו. יש להביא בחשבון שאקסל הוא לא הכלי היחידי לניתוח מידע, יש עוד כלים, והמטרה של ההשתלמות הזאת היא בעצם להעביר את היכולות לניתוח המידע עצמו, פחות לשים את הדגש על אקסל שהוא רק הכלי. כמובן שבסופו של דבר אנחנו נגיע למומחיות די טובה באקסל כבר אחרי שלוש פגישות. הסדנה הזאת מהווה אתגר גם בשבילי וגם בשבילכם. פה לא מדובר באיזה סדנה למפגש עם הסבתא או איך להצליח בעסקים להתאמץ, שיש כמה שקפים ואני יכול להראות לכם איך להתעשר בין לילה. זה נושא טכנולוגי, מחייב אתכם ואותי להקשבה מלאה וריכוז, וגם אני מצפה לתרגול מסוים שאני אוכל להעביר לכם כמו שעושים בכיתת לימוד רגילה. יש לכם אפשרות לפנות אלינו דרך הצ'אט והרמת יד וירטואלית, ובמהלך ההרצאה אני אפנה אתכם גם לתרגילים מעשיים שאותם נוכל לשלוח לכם הביתה ולקבל תשובה בדואר אלקטרוני. לידי, בלי שתראו אותה, נמצאת כאן דקלה שמנהלת עבורי את כל האופרציה הזאת של הסדנה, והיא תעמוד איתכם בקשר כל הזמן, במידה ויהיו צ'אטים, שאלות וכלצה באלה דברים. לנוחיותכם, ייתכן שהמצגת תחולק לשניים, שני חלקים של 40 דקות, עם הצקה קטנה באמצע, הכל תלוי בקצב שבו אנחנו נספיק ללמוד. ראשית, לפני שמתחיל, לפני שאני מתיישב על הכיסא, אני רוצה להדגיש, ההשתתפות בסדנה הזאת לא מחייבת ידע מעמיק באקסל, והיא מתאימה גם למי שלא מגדיר את עצמו כמומחה לנושא. זאת אומרת, מי שלא יודע אקסל יכול להפיק מזה הרבה תועלת, כמו גם מי שכן יודע אקסל שיכול להפיק מזה עוד יותר תועלת, שזה מאוד רצוי כמובן ידע מוקדם. אוקיי, אני מקווה ששומעים אותי, שרואים אותי, שמסתדרים איתי. למי שראה פה, מי שמצליח לקרוא את הלוח, אז אני מרגיע אתכם, זה לא נשאר פה בטעות ממצגת קודמת, אני בכוונה תחילה כתבתי את זה, חברת סופרסטור היא החברה שאנחנו היום כולנו נהיה עובדים שלה, כדי לשוות לסדנה שלנו אווירה עסקית ככל האפשר. על חברת סופרסטור אנחנו כמובן נדבר יותר מאוחר, אבל זה הלוגו שלה, ונדע עליה הרבה מאוד במהלך הסדנה. מאחר ואנשים מגיעים במהלך הזמן עוד ועוד, ואנחנו לא רוצים שהם יפסידו חומר רב מדי, ברשותכם אני אתחיל את המצגת שלנו במבוא קצר בנושא ניתוח מידע. זה חלק של הרצאה מרתקת בפני עצמה, שבמקור יועדה לציבור החרדי, וכרגע אנחנו נהנה מהפתיחה של אותה הרצאה מרתקת, כדי ששאר אנשים שמגיעים יצטרפו אלינו תוך כדי ולא יאבדו את הרצף. ובכן, אני מזמין אתכם עכשיו להתרווח במושבים,
להדק חגורות ולצאת ביחד למסע המרתק שלנו בנבחי עולם המידע. אני רואה שעוד לא רואים את המצגת. רואים את האקסל. לא, לא טוב באקסל, אז אנחנו נתקן את זה. נתקן את זה. יש פה קצת טכנולוגיה שצריך לאמץ אותה, זה בסדר גמור בשביל מתחילים. עכשיו אני רואה שאתם רואים. יש לי מאחוריי את המסך שאתם רואים, כן נראה בלי לשל מסכים ואל תשאלו, אתם לא רוצים לדעת. ניתוח מידע עסקי בעזרת אקסל, ראינו. יפה. אני לא יכול לשאול אתכם את השאלה הזאת מול כיתה, רואים אותי עוד פעם, אבל הצלתי לכם על המסך איזשהו ביטוי שכתוב שם גיגו, שבדרך כלל לא אומר לאנשים שום דבר, ואולי חלק מכם שמעו את המונח הזה, אולי חלק לא שמעו. אני אגיד לכם מה זה. גיגו זה ראשי תיבות של garbage in, garbage out, קודם כל, שנדע על מה אנחנו מדברים. וכדי להמחיש את זה, אנחנו רואים אנשים סחבים זבל, שמים בתוך המחשב, ואת הזבל הזה הם אחר כך מעבירים גם מהמחשב החוצה. המסר הוא שילבד אותנו לאורך כל הסדנה, בדרך כל החיים המקצועיים של איש מחשבים, אם אתה מכניס זבל למחשב, אתה מוציא זבל למחשב. המחשב לא יודע להגיד לך מה נכון, מה לא נכון, מה טוב ומה לא טוב. זה תלוי באותו משתמש שיכניס את המידע למחשב ולמשתמש שקרא את המידע מהמחשב. סיפור מעניין, כדי קצת לחלוק אתכם את החוויות שלי, כאשר למדתי תכנות בתיכון, בשיעור הראשון שהמרצה רצה להדגים מה זה מחשב, הוא הסתובב בחדר, חיפש, בסוף מצא איזה פח זבל, מה אתם רואים? פח זבל הזה, זה מחשב, פח הזבל הוא המחשב. לא הבנו, כן הבנו, אבל המילה הזאת גיגו נכנסה לז'רגון של אנשי המחשבים בכל מקום, ובאמת אנחנו רואים שהמידע עובר תהליך של מחזור, בדיוק כמו שעובר השפעה. יש לנו את הקלט, הקלט נכנס למחשב, עובר איזשהו תהליך של פרוסס, יוצא כאוטפוט. פלט, הפלט הזה בתורו נכנס אחר כך באיזשהו תהליך נוסף כקלט, פרוסס, אוטפוט, אינפוט, פרוסס, אוטפוט, בקיצור תהליך אינסופי, בדיוק כמו שהם מחזירים ברזלים של מכוניות או פלסטיקים של בקבוקים, גם המידע שלנו עובר תהליך של מחזור, צריך לזכור את זה, כי תמיד המידע שלנו הגיע אלינו מאיזשהו מקום אחר, שכבר עבר שם איזשהו תהליך של עיבוד. אני עשיתי לכם איזה מדרש שמות כזה, ראשי תיבות, על המילה דאטה. דאטה זה קודם כל ברבים, לא ביחיד, זה נתונים ברבים. מי שרוצה לדעת, נתון ביחיד זה דאטום. אבל דאטה זה ברבים, והדאטה הזאת יש לה ארבע אותיות, D-A-T-A. ה-D הראשון הוא דייברסיטי, רב גווניות, ה-A השני הוא אקססיביליטי, נגישות, ה-T הוא שקיפות, טרנספרנסי, וה-A האחרון הוא אקיורסי, עדכניות. רב גווניות, דייברסיטי. המידע שלנו מגיע לנו ממקורות שונים, מנושאים שונים, על כל אחד יש טילי טילים של מידע היום, אנחנו מדברים על התפוצצות המידע, הנה דוגמה למידע שמתפוצץ, יש פה מידע מדעי ומידע חברתי ומידע מהבנק ומידע מהבית ספר ומקופת חולים ומהאינסטלטור ומה שאתם רוצים. אנחנו לא מדברים על ערוץ אחד של מידע או נושא אחד של מידע, המידע הוא רב גווני, צריך לדעת איך למצוא את המחט והרמת השחט בתוך המכלול הגדול הזה של מידע. דייברסיטי. נגישות. בעבר המידע היה לא נגיש,
היה צריך לפרוץ לכספות, היה צריך לחפש בארכיונים היום, בלחיצת כפתור במחשב, אנחנו בעצם יכולים להגיע לכל פינה של מידע שיש לנו הרשאה אליו, מה שהפך את הנושא של הטיפול במידע לעולם חדש של גישה לכל מיני סוגים של מידע שבעבר היו בלתי זמינים לחלוטין. שקיפות, טרנספרנסי. בעבר מידע ממשלתי ומידע עירוני ומידע ציבורי לא היה נגיש לאנשים, אף אחד לא יכול להגיד שהוא רוצה לקבל מידע על ה... יודע מה... מספר המנויים בקופת החולים שלו. הוא לא יכול לקבל כזה מידע בחיים, אף אחד לא נתן את זה, אלא אף אחד גם לא היה המידע הזה. היום המידע הזה קיים, הוא שקוף, הוא ניתן לכל דורש, עוד מעט נראה דוגמה מדהימה על מידע שקוף מהסוג הזה. והדקניות, הדקניות, הנה זה משפט, if it's not accurate, might as well not agree. אנחנו רוצים שהמידע יגיע בזמן, במקום ובזמן הנכונים. אם הוא מגיע לא בזמן ולא במקום, הוא לא עדכני, הוא לא מדויק, אז בעצם הוא לא שווה כלום. אני רוצה להביא לכם דוגמה, מה זאת אומרת מידע טרנספרנט, פתוח. בעיריית ניו יורק לבדה, יש 1,200 ומעלה טבלאות של מסדי נתונים שפותחת הציבור. 1,200 טבלאות, לא יודע מי צריך את זה, אבל תשימו לב לחץ הזה, בשביל להעביר את הסדנת אקסל, אני לקחתי רק את הנתונים מהמחלקה של Housing and Development, המחלקה שמטפלת בין היתר במתן היתרי בנייה ושיפוץ לאנשים. ויכלתי להגיע שם ברזולוציה של אדם בודד עם השם שלו, עם הכתובת שלו, איזה חדר הוא שיפץ, כמה עלות השיפוץ ומתי זה התחיל ומתי זה נגמר. זאת אומרת, אולי זה פגיעה בפרטיות, אבל היכולת לרדת לפרטי פרטים של מידע שפעם היה חסוי, הפך להיות פתוח לגמרי. אנחנו מקבלים מידע, ופה אנחנו לאט לאט מתקדמים לנושא שלנו, ממספר מקורות ברשת. קודם כל, באמת, אקסל. אקסל מככב שם בתור הכלי הנפוץ ביותר להעביר מידע מאדם לאדם, מחברה לחברה ומארגונים כאלה ואחרים אחד לשני. חוץ מזה יש לנו גם application output, כל מיני פלטים של מערכות ממוכנות וממוחשבות, למשל מערכות של קופת חולים, מערכות של בנקים, ששולחות לנו את הפלטים אלינו למחשב, אם בצורה של דוח, אם בצורה של איזושהי HTML או כל דבר אחר. חוץ מזה, שדרך האינטרנט יש את הפטנט של הדאונלוד, שאפשר להוריד ממנו קבצים מכל מיני מקומות, למשל לאחרונה הסתכלתי על קובץ של ה-NTSB, הרשות הלאומית, האמריקאית למחקר תאונות דרכים של אווירונים, יכול לראות את כל התאונות הדרכים שקרו, תאונות התעופה שקרו בתקופה האחרונה בעולם, דרך האתר שלהם, עדי דאונלוד, להוריד את הקבצים אליי ולעשות את מה שאני רוצה אחר כך. דאטה בסקוארי זה שאילתות שאנחנו פונים לדאטאבייס, למצד נתונים בארגון ומקבלים תשובות, בדומה למה שעשתה עיריית ניו יורק. טקסט פייל זה הקובץ המפורסם הידוע, שמכיל דוחות, שמכיל אותיות, שממנו גם כן אפשר להפיק הרבה מאוד תועלת בעזרת אקסל, ועוד קובץ מסוים שנקרא CSV, Comma Separated Variables, שמאפשר לנו גם כן לקבל נתונים טקסטואליים, כך שאקסל ועוד יישומים יוכלו לאבד אותו. זאת אומרת, יש לנו מגוון גדול של מקורות ברשת, מגוון גדול של נושאים ברשת, שבעצם אנחנו מוצפים במידע, וצריכים למצוא את מה שאנחנו רוצים בתוך ים המידע או קוסמוס המידע הזה אפילו שמקיף אותנו. אקסל הוא אחד, לא הכלי היחידי, אחד מהכלים שמאפשרים גישה למידע וניתוח של מידע, אבל אני לא קורא לאקסל עוד מוצר תוכנה. אקסל הוא מוצר תוכנה מיוחד במינו, שיש לו כמה וכמה יכולות, ופיצ'ורס, מה שאנחנו קוראים, יכולות שאין במוצרים אחרים או שהם חלשים במוצרים אחרים. קודם כל יכול להיות עריכה וייצוג גרפי מדהימים, כל אחד שקצת מכיר אקסל יודע כמה שאפשר לנצל את היכולת הזאת כשרוצים להבליט נתונים או להעלים נתונים או למקד את תשומת הלב של המשתמש לנתון מסוים שהוא מעניין.
מגוון פונקציות. אני יודע שפונקציות מעורר חלחלה בלב הרבה משתמשים, אבל בלי פונקציות אקסל לא היה אקסל. אנחנו נלמד גם, אפילו בסדנה הקצרצרה הזאת, כמה פונקציות, נראה כמה הן יעילות, ובעצם הן לא כך מסובכות. פה אני אומר לכם סוד, שמעבר לרמה של חנות מקולת, אני לא זוכר שהשתמשתי פעם בפונקציות מתמטיות או סטטיסטיות באקסל. זאת אומרת, אין לנו פה צורך באיזה תואר במתמטיקה, המילה פונקציה קצת יומרנית, אפשר להגיד פשוט נוסחה או חישוב, ובזה נגמור את העניין. חישובים תאריכיים זה נשמע מאוד פשוט, אבל לא כל כך קל לחשב במחשב כמה זה 31 לינואר, פחות חמישי, נגיד, חמישי במאי, פחות 31 בינואר. קשה מאוד לעשות את החישוב הזה במחשב, צריכים לחשב חודשים מעוברים וכמה 30 ופברואר של 1929, מאוד מסובך לחשב תאריכים, בטח שהוא גם תאריך וגם הזמן ביחד, מה שקוראים טיימסטמפ, קשה לחישוב, אקסל יש לו שיטה מהפכנית לעשות את זה, מאוד יעילה, מאוד נוחה, ויכול להיות שאנחנו אפילו נספיק גם לזכור את הנושא הזה. ניתוח מידע. אחרי שכבר בנינו איזשהו גיליון באקסל, ברוך השם, יש כלי לא כל כך מוכר או לא מספיק מוכר, שנקרא Pivot Table, שמאפשר לעשות ניתוחי מידע רב-ממדיים, לא על שני ממדים, אלא על כמה ממדים שרוצים. אנחנו נציג את זה, אולי בפגישה האחרונה שלנו, רק נציג את זה. זה קורס בפני עצמו, שלא יהיה ספק, זה לא איזה זנב קטן של אקסל, שמלמדים אותו בחמש דקות האחרונות של הקורס, בגלל שהמרצה בעצמו לא מכיר את הנושא הזה, אלא זהו נושא ענק, מדהים ביכולותיו, אפשר להתמכר לזה אפילו, עד כדי כך זה מעניין, וחשוב לדעת שהתוספת של זה לאקסל, הפכה אותו לכלי משודרג בצורה בלתי רגילה, וגרפיקה עסקית, א', סתם גרפים, וב', החידוש של פייבוט צ'ארט, שילוב של פייבוט טייבל וצ'ארט, שמאפשר להמיר מיד טבלת ציר כזאת לגרף מתוחכם. הדברים האלה כרגע נשמעים קצת buzzword, אבל לכל דבר יש כיסוי גדול מאוד בתוכנה של אקסל. אמרנו שאקסל הוא כלי לניתוח מידע. ניתוח מידע לא נעשה במכה אחת בנג וגמרנו. אנחנו עושים את זה בכמה וכמה שלבים, אחד אחרי השני, לפעמים אפילו איטרטיבי, חוזר על עצמו. אנחנו קודם כל, שלב ראשון, וזה נזכור עוד היום, אנחנו מעצבים מחדש את הגיליון לפי הצרכים שלנו. שניים, אנחנו עושים מיונים ושליפות כדי להבטיח שהנתונים שיש בגיליון בכלל יהיו בסדר הגיוני הנכון ובתחולה שלהם. אנחנו בודקים תקינות, האם יש שורות כפולות, חסרות, שגויות, ריקות וכך הלאה, שבלעדי זה כל הניתוח שלנו לא יהיה שווה כלום. ואחרי זה אנחנו עושים חישובים שהם או חישובים סטטיסטיים ברמת כל העמודה, ספירה, סיכום ממוצע, מינימום ומקסימום וכיוצא באלה, או ברמת השורה הבודדת של חישובים בדידים, קודים מסוימים וכך הלאה. אחרי שעשינו כבר את החישובים הבסיסיים בגיליון, אנחנו יכולים להגיע לשלב הניתוח, שזה טבלות רב-ממדיות, חישובים עסקיים סטטיסטיים, בעזרת טבלות ציר, ובסופו של דבר, וזה היעד האמיתי של הניתוח, להגיע ליצירה של איזשהו גרף, כמו שאומרים, תמונה אחת שווה יותר מאלף מילים, שבגרף הזה אנחנו רואים את התוצאה של כל התהליכים האלה שאנחנו עשינו. הכל בסוף יכול להגיע לאיזשהו גרף קטן, קומפקטי, שמכיל בתוכו, בכמוסה כזאת, את כל התהליך הגדול שעשינו. כמו שאמרתי, זה איטרטיבי. עשינו את הגרפיקה, איפה אחבר שלי? לא רואים אותו. עשינו את הגרפיקה, גרפיקה הביאו אותנו לתובנות מסוימות, אמרנו, אוקיי, בואו נחזור אחורה, נמיין מחדש, נשלוף מחדש, נבדוק תקינות מחדש, נעשה חישוב מחדש, ניתוח מחדש, ואז נקבל גרפים חדשים, שאולי יהיו הרבה יותר טובים מהשלב הקודם, וזה בעצם תהליך אינסופי של ניתוח מידע, שהוא בעצם אף פעם לא נגמר. כמו בכל חומר תיאורטי רציני, אנחנו צריכים להגדיר כמה מונחים שהם מונחי יסוד, שבלעדיהם אי אפשר כל כך להבין על מה מדברים, ושלא יהיה לנו פה מגדל בבל, נדבר באותה שפה.
אני רק רוצה להציג את הריבוע הקטן הזה, את הריבוע הקטן הזה, הטבלה. אקסל מבוסס על הקונספט שנקרא טבלה או טייבל, שמורכב בו זמנית מעמודות ושורות. כאשר, בואו נסתכל פה על עמודה D, זאת היא העמודה שהולכת מלמעלה למטה, היא אנכית. השורה 6 היא שורה שהולכת בכיוון האופקי, שורה ששולכת בכיוון האופקי, וכתוצאה מכך אנחנו יכולים לפנות לכל תא ותא בודד בקומבינציה של עמודות ושורות בעזרת שם ייחודי לו. השם הייחודי של כל תא ותא הוא השילוב או הצלבה של קוד העמודה, שהוא באותיות לטיניות גדולות, ומספר השורה שהוא בספרה. כמו שרואים בפינה השמאלית העליונה, אתה A1, הוא בדיוק אתה השמאלי העליון של הגיליון. D, נקודותיים D, זה הכינוי, זאת כל עמודה D מלמעלה עד למטה. D6, זה אתה שנמצא בדיוק בהצטלבות של עמודה D ושורה 6. 6.26 מכנה את כל שורה 6 מהתחלה ועד הסוף, והתחום, יש לנו גם תחום של תאים, שמבטא איזה מין טבלה קטנה בתוך הטבלה הגדולה, או טבלה קטנה בפני עצמה, זה נקרא range, ושם אנחנו מכנים את הרנג' לפי הקצה השמאלי העליון שלו, במקרה זה F10, ועד הקצה הימני התחתן שלו, שזה G14. אז הרנג' הזה נקרא F10, נקודותיים G14, טרמינולוגיה מאוד אינטואיטיבית וקלה לזכירה. כמו שאמרתי, לא צריכים להיות מבין גדול באקסל, ומי שלא מכיר את הנושאים האלה, יש לו עכשיו הזדמנות להיכנס לנושא הזה למעשה בנקודת ההתחלה. כאשר מקבלים מסך ריק מאקסל, אנחנו מקבלים למטה 3 גיליונות, שימו לב למילה הזאת, שיט, או וורקשיט, שצבעתי לכם, שמאפשרת לנו להחזיק בתוך גיליון אחד גדול, מספר תת גיליונות, שכל אחד הוא, יש לו חיים בפני עצמו, כשהגיליון הכללי, מקווה שזה כתוב פה, לא, הגיליון הכללי נקרא וורקבוק, הוא הקובץ מבחינתה, של מערכת ההפעלה, במקרה זה הקובץ שלנו נקרא, עוד מעט נראה אותו, עוד מעט אנחנו נראה אותו, שם הקובץ מופיע למעלה במסך, ובתוך ה-workbook הזה, שהוא קובץ בפני עצמו כלפי Windows, אנחנו הולכים להגדיר מספר רב של גיליונות, שכל אחד הוא עצמאי, ואפשר לעבור בקלות על ידי העכבר, מגיליון לגיליון, אפשר לפתוח גיליון חדש, להזיז אותם, לעשות איתם הרבה מאוד דברים נחמדים. אני חושב שפה אנחנו יכולים לעבור למשהו אמיתי, קונקרטי. עכשיו אנחנו נעשה את זה בצורה stop share, אנחנו נעשה share screen, אנחנו נלך לחוברת 1, מסך 2. רגע, לא, רגע, שנייה אחת. אנחנו בוחרים למטה את חוברת 1 ועושים מסך 2 ושאר. אני חושב שאתם רואים עכשיו מה שאתם צריכים לראות. נכנסנו לגיליון חדש. בצד ימין כתבנו לנו צ'קליסט כזה, אני מראה לכם אותו, מה אנחנו אמורים לבצע כאשר אנחנו ניגשים לעיצוב של גיליון חדש, מכלום. הצ'קליסט הזה, אני אחזור רגע למצגת ברשותכם, הצ'קליסט הזה מזכיר לנו מה שיש לטייסים. שכחתי להראות את זה קודם.
יפה. התפעול של אקסל די מזכיר לנו את התפעול של מטוס. יש המון מכוונים, המון דברים להסתכל עליהם בו זמנית, שעונים, להסתכל החוצה, להסתכל פנימה, אנחנו רואים פה איזה חלק של מסך אקסל, שהוא לדעתי לא פחות מסובך מהדשבורד הזה, מהקוקפיט שמכונה במטוס נוסעים רגיל או מטוס קרב, וטייסים, כדי שלא ישכחו מה צריכים לעשות בכל רגע, אז יש להם צ'קליסט או בדח או כל מיני שמות כאלה, שהם שמים את זה על הרגל, ומסתכלים תוך כדי כך, כן, המנוע פתוח, זה סגור, זה, כדי למנוע תאונות. גם לנו יש את אותו צ'קליסט, כמו שהראיתי לכם קודם בתוך הגיליון, שמתי את זה בתוך הגיליון, ונראה מה אנחנו עושים עם הצ'קליסט הזה. בעיקרון, נסביר את המונחים, יש פה 8 מונחים בסיסיים של הצ'קליסט. פרט לזה שכבר נכנסנו לתוך הגיליון ובחרנו את ה-workbook ואת ה-worksheet הנכונים, יש לנו פה 8 תכונות, לא, אפילו 10 תכונות, שאפשר להעניק לכל תו את ה... בפני עצמו. ונראה לכם את זה באמת בשטח. רק תזכרו שאפשר את הדבר הזה להפיס, להציג, לשים על הברך, ולעבוד איתו בצורה אינטראקטיבית. אני רוצה לחזור לפה, יכול להיות אחד, אני יודע שבוחנים אותי. הגענו? כן. אז זה עדיין למצגת? טוב. שיתוף למסך 2. בסדר, אז זה לא הצלחנו? אני עוד לא מדי את הטכנולוגיה. נכון, שכחתי. חזרנו. אתם רואים שעל גבי הגיליון מופיע לנו הרשימה הזאת בקצרה, ויש איזה תא שנורא רוצה תשומת לב, הוא מחייך אלינו, או רק אליי, לא, גם אליכם הוא מחייך, התא הזה. שמו בישראל C5, ואנחנו נראה, נדגים על התא הזה, את כל היכולות שאפשר מבחינת העיצוב לבצע באקסל. וזה כבר גיליון חי. זה גיליון חי, שאנחנו נעשה עליו קצת הדגמה, וכמו בכל הדגמה, אני מכין אתכם לאפשרות הזאת, כמו כל הדגמה, היא יכולה להתפקשש, אז אל תיקחו את זה ברצינות, תקבלו את זה ברוח טובה, בדיוק כמו שהסמיילי הזה שם מחייך אליכם. אוקיי, מה שפה חסר לי זה זה. אמרנו, אתה נקרא C5, בואו נתחיל ברוחב העמודה. עמודה C מוגדרת כרגע ברוחב שאני יכול למדוד אותו, 113 פיקסלים, 8 יחידות. היחידות האלה נדמה לי, זה 1/32 או 64 של אינץ', יחידות ישנות שנקראו פעם פונקט, נדמה לי, ששמרו על המונח הזה. עוד דבר שנשמר מימי קדם, זה המונח שנקרא QWERTY. אם היינו בכיתת לימוד, הייתם שואלים אתכם מה זה QWERTY ומי זה QWERTY, אבל QWERTY, אם תסתכלו על לוח המקשים שלכם בפינה השמאלית, תראו את האותיות QWERTY, QWERTY, שבעצם העתק מדויק, של לוח המקשים, לוח הקלידים של מכונת כתיבה שהייתה לפני המחשב. למה שמרו על זה באותו סדר זה ברור, כי מי שיתרגל לכתוב במכונת כתיבה, שידע גם לטפל את המחשב. הרעיון היה בכלל בקוורטי הזה לסדר את האותיות לפי השכיחות שלהם בכתיבה עיוורת בשתי ידיים, לא יודע אם זה הצליח, אבל כמו ששמרו על הקוורטי כך, גם שמרו על כמה יחידות מידה מעולם הדפוס, ואני חושב ששמרו על אותו פונקט, ולכן המספר הזה 8 הוא משהו כמו 8/64 של אינץ' או משהו כזה. רוחב העמודה, תסתכלו על הצלב שנפתח, אני מזיז אותו ימינה, והעמודה הולכת ומתרחבת. באותה מידה אני יכול לצמצם את העמודה, ומה שבדרך כלל אני אעשה קליק קליק על החץ הזה,
ויקבל איזשהו רוחב אופטימלי של עמודה. אקסל מחשב לי מה לפי דעתו צריך להיות הגודל המתאים לעמודה, ולא סתם לבזבז מקום על המסך. אוקיי, אותו דבר גובה השורה. גובה השורה מוגדר גם כאן, שלוחצים על הצלב. 29 פיקסלים, 2.5 יחידות, אני יכול לצמצם אותו, ואז הפרצוף יהיה קצת יותר לחוץ, או להרחיב אותו, אז הפרצוף יהיה יותר שמח, או להגיד לו, תביא את הגודל האופטימלי של השורה. מה שקרה כאן. רקע. הפרצוף הזה כרגע הוא פרצוף שמח, והוא יכול להיות גם פרצוף עצוב, אם נשים לו רקע אדום, רציני, עכשיו הוא מסכן, ואם נשים לו רקע שחור, אז אני חושב שלא יראו אותו בכלל, הוא נעלם. אם נשים לו רקע לבן, אנחנו נוכל לראות אותו במלוא הדרו, כמו שהיה קודם. למה צריך רקע? מה זה עוזר לי הרקע? עוד מעט אנחנו ניכנס את זה יותר לעומק, אבל הרקע מאפשר למשתמש למקד את תשומת הלב שלו בתא מסוים, להבדיל מתא אחר. למשל, אם אני פה מסמן שלושה תאים בצהוב, תשומת הלב שלי תופנה באופן מיידי לאותם תאים, על חשבון התאים האחרים שהם לא בצבע צהוב. הכפתור הכי חשוב באקסל, ועכשיו אני הולך להשתמש בו, אני לא יודע אם אתם יודעים מה הוא, הוא ה-undo, כפתור להחזיר לקדמותו. הנה אני עכשיו, צבעתי פה תאים בצהוב, ואני לא זוכר איך להחזיר את זה, והתבלבלתי, והחץ הקטן הזה שיש פה בצד, חץ שפונה ימינה, לחיצה עליו, מחזירה את המצב, כפי שהיה קודם. מי שרוצה לדעת, גם קונטרול ואות Z, עושים אותו אפקט, קונטרול ו-Z, טרח, מחזירים את המצב לקדמותו, נראה, לא יודע, יש פה קונטרול Z, נראה אם זה יעבוד לי. כן, קונטרול Z, אתם זוכרים מה עשיתי קודם, צבעתי בשחור, ועכשיו קונטרול Z יחזיר אותי עוד פעם אחורה והצבעתי באדום, סמיילי שמח, סמיילי לבן, חזרתי אחורה, יש גם עוד כפתור הפוך שמחזיר את זה קדימה בחזרה, צהוב, אדום, שחור, לבן, בחירה, זהו. ברור, יש לנו שני כיוונים, וזה כפתורים מאוד חשובים, מכיוון, עוד פעולות שעשיתי, עוד פעולות, זה הפעולה עצמה. אלה פעולות חשובות, כי תמיד נרצה לחזור אחורה לדברים שכבר עשינו, אנחנו לא זוכרים מה עשינו, אבל המחשב זוכר מה אנחנו עשינו. גבולות, גם כן דבר מאוד חשוב, זה היצור הזה. המון המון אפשרויות למסגר את התא בצורות שונות, למשל, מה שאני מאוד אוהב, את הדבר הזה, לא רואים את זה פה, לא כך רואים ברור, אבל אם אתם רואים, אולי אצלכם רואים יותר ברור, שהקו התחתון הוא יותר עבה מאשר הקו העליון, אם רושמים פה איזשהו מספר, ואחר כך אנחנו שמים לו את הדבר הזה, זה נראה כמו איזשהו סך הכל מעניין, שני קווים כאלה כמו בדפים של רואי חשבון, כדי להראות סיכום של משהו, לדוגמה, באותה מידה אפשר להקיף את התא הזה בריבוע כזה, יפה, ריבוע דק, לא כך רואים פה יצא על המסך, אבל זה, ריבוע, ובדרך כלל עושים את זה דווקא בריבוע וכדי להבליט עוד את הנתון בצורה יותר בולטת, ככה. אצלי אני לא רואה, אני מקווה שאצלכם תראו יותר את ההבדלים המוחשיים שמבדילים בין הגבולות. כאשר אנחנו נכנסים בכלל לגיליון חדש, אנחנו נעשה את זה מכאן, יפה. דבר ראשון שנרצה לעשות, וזה גם כתוב לנו בצ'קליסט הקודם, זה לקבוע מאיזה צד אנחנו מסתכלים עליו. ואין פה שום חוקים ושום כללים, אלא רק העדפות אישיות. חלק מהאנשים יעדיפו לראות את הגיליון מימין לשמאל כמו שהוא עכשיו, חלק ירצו לראות אותו הפוך, וזה יכול להשתנות מאיש לאיש ומגיליון לגיליון. פריסת עמוד, גיליון הפוך, ועכשיו A בצד שמאל. אני בנתונים באנגלית רגיל לעבוד עם צד כזה, אבל אפשר לעשות את זה גם הפוך, לאקסל לא אכפת מזה צד מסתכלים על הנתונים. כרגע נחזיר את זה למצב הזה, אנחנו רואים גם
קווי רשת בצבע הפרפר, שנקראים גריד ליין. הגריד ליין הזה מגדירים מראש גבולות של תאים, כדי לתת לגריד ליין איזשהו סטנדרט שנוכל להבחין בין תא לבין תא. כמובן שכמו שאמרנו קודם, את הגבולות האלה משנים על ידי הגדלה של רוחב העמודה או גובה השורה, הם יזוזו בהתאם וייצרו את הגריד ליין לפי הדרישות שלהם. קווי רשת בעברית, גריד ליין. גופן, אולי כל אחד מכיר את המילה הזאת, גופן, פונט, יש לנו המון אפשרויות להציג את המספרים, במיוחד לא רק למספר גם את האותיות, נראה פה כמה מספרים מעניינים, למשל, נחפש משהו יפה, משהו כזה, מספר עווה, או מספר אולי בגותי, או מספר נחמד, וכו'. אין הדבר הזה סוף, אפשר אפילו לקנות פונטים, בשוק החופשי. אנחנו משתמשים אבל בפונט סטנדרטי שנקרא אריאל, מה שקוראים לה אריאל, זה הפונט הרגיל שבו משתמשים כדי להציג מספרים בצורה נורמלית, אריאל. לגבי אותיות בעברית, א', ב', ג', אפשר להשתמש באריאל, לפעמים משתמשים גם בפונטים אחרים, אבל אריאל טוב גם לעברית, גם לספרות וגם לאותיות. הגודל של הפונט זה גודל 10, אני יכול לכתוב גודל 18, שמה לא כך גדל לי, שנייה. גודל 18, הנה, הגודל גדל, השורה לא מתאימה, קליק על השורה, ייתן לה את הגודל האופטימלי לגודל הנוכחי של הפונט. תזכרו קליק על העמודה המתאים את הרוחב האופטימלי, יצמצם אותה קצת, וקליק על השורה את הגובה האופטימלי. ושימו לב לפינה הזאת עם המשולש החצוי, היא אומרת, בואו נקבע כללי עיצוב על כל הגיליון, לא על עמודה, לא על תא, אלא על כל הגיליון. מה שקורה שלוחצים על זה, הכל מקבל מסגרת אפורה, וכל מה שנעשה עכשיו בעיצוב יחול על כל הגיליון. לפעמים זה טוב, לפעמים זה רע, אני רק מראה לכם את האופציה הזאת, היא לא תמיד מוכרת בשימוש. יש מקרים שנוח לי בצ'יק צ'אק, לטפל בכל הגיליון במרק אחת, ולא בכל עמודה בנפרד, או בכל שורה בנפרד. למשל, תבחר לי בגיליון את רוחב העמודה האופטימלי לכולם. טק, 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 במקרה לא שינינו טוב, אבל נשנה קצת את זה, לא טוב לי הרוחב, זה גם כן עכשיו הוא צפוף לו קצת. תבחר את כל הגיליון, תבחר לך איזשהו צלב שאתה רוצה, כן, הוא כבר עשה לי גם פה קצת סדר, ו... הוא יעשה לי את הרוחב האופטימלי של הגיליון. אנחנו נחזיר את זה לקדמותו קצת, רגע, נחזיר את זה לקדמותו. וגם את אלה, הוא קצת השתולל, אתם רואים. אבל זה מה שקורה, שהוא גיב על כל הגיליון במכה אחת. אז הוא עושה דברים שאתה לא תמיד התכוונת לעשות. אוקיי. שימו לב, תוך כמה דקות אנחנו כבר שולטים בקוקפיט. רוחב עמודה, גובה שורה, רקע, שמח, עצוב, אדום, גבולות, בורדרס, הנה השארנו אותו אפילו עם הקווים, גופם, גודל גופם, צבע, או, צבע, למה שא' ב' ג' הזה יהיה בצבע שחור, בואו נעשה אותו באדום, או בכל צבע אחר שאנחנו רוצים, זה גם כן מבליט מאוד את הנתונים, ושימו לב שהכל עובד ביחד, אפשר גם צבע, וגם רקע, וגם מסגרת כזאת, וגם אני יודע מה עוד, מספיק דברים כדי, בטח, וקו תחתון, ובולד, ומוטה. זאת אומרת, יש לנו המון המון דרכים להבליט את הנתונים כדי לבדל אותם מנתונים אחרים, שעושים את זה חכם, זה יוצא מאוד מקצועני. כשעושים את זה פרטאץ', אז זה יוצא חובבני, וקל מאוד להבחין
מי חובבן ומי מקצוע בדברים האלה. הרעיון ככל שאתה משתמש פחות בדברים האלה, אבל במקומות הנכונים, אז אתה מקצוען, וברגע שאתה בוחר צבעים, כל צבעי הקשת וכל מיני דברים ופונטים משוגעים, בסופו של דבר זה לא עוזר, לא עוזר לך, זה רק מסיח את הדעת בכיוונים שאתה לא רוצה להגיע אליהם. לגבי מספרים, כן, לגבי עוד דבר יש מה שנקרא אישור עוד לפני מספרים, אני יכול להצמיד את, את הדבר הזה לצד ימין, נעשה את הטקטט יותר גדול, או לצד שמאל, או לאמצע. בדרך כלל אנחנו נשים את הדברים באמצע, אבל לגבי מספרים למשל, נרצה אותם בצד ימין, נעבור רגע למספר, נחליף את זה באיזשהו מספר, נעשה... כן, עשינו פה כל כך הרבה אופציות שכבר... אני צריך מקש שנקרא קליר, כן, לא, קליר, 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 קליר. רגע, אני מחפש איזה מקש שהוא לא בלוח מקשים. מה, יש לי עוד לוח מקשים? קליר. שנייה. נשתמש בזה בינתיים. משום מה, יש לי מקש שנקרא קליר, אני צריך למצוא אותו פה. טוב, נעזור בזה. נעבור למספרים. 1, 2, 3, 4. נוריד את השטות הזאת של הספור. 1, 2, 3. זה המספר, וגם נחזיר אותו לצבע נורמלי. נחזיר אותו למצב. זה בלי רקע. כדי להחזיר את זה למצב של שפיות. צבע מילוי. אוי. זה מצחיק. ללא מילוי, ללא צבע. אוטומטי, ללא זה. משהו פה קצת משתבש לנו. לא משנה, שישר באדום. המספר 1, 2, 3, 4 יכול גם להיראות בצורה כזאת, בצורה של דיוק אחרי הנקודה. ספרה אחת, שתיים, שלוש, כמה שאנחנו רוצים, ולהפך, להפחית את הספרות. זה טוב לגבי נתונים מספריים שאנחנו רוצים, למשל בכסף, תמיד לעשות את זה עם שתי ספרות. ובכמויות למשל, אנחנו עושים את זה רק ספרה אחת. זאת אומרת, בלי ספרות בכלל. זה מה שאמרנו קודם בצ'קליסט שלנו, דיוק. כמה... אנחנו רוצים ספרות אחרי הנקודה. אני אחזיר את זה לקדמותו, כך. הנושא הבא זה תבנית מספר, יש לנו המון המון אפשרויות במספר, איך להציג אותו, אחוזים, כל מיני משחקים כאלה, מטבע, קרנסי, וכיוצא באלה. מספר אפשר להציג בהרבה מאוד אופנים, אפילו בצורה של תאריך. בואו נראה אם הוא יספיק, נסכים לקבל תאריך, תק. ראיתם? במקרה יצא 18.5903. כי לכל מספר יש איזה תאריך מקביל, או להפך, יש מספר. אפשר להציג את הדברים האלה בצורה שונה לגבי מספרים. לגבי אותיות, אין הרבה אפשרויות שאפשר להתעסק איתן. אני חושב שאנחנו קצת ניצים את הנקודה הזאת, ונוכל לעבור יותר לביזנס. אם מישהו בשלב זה אולי רוצה לשאול איזו שאלה בנושא עיצוב, למרות שעשינו את זה בצורה קצת, הייתי אומר, ספונטנית, לא עברנו על כל הרשימה ולא עברנו על כל דבר, אבל נחזור חזרה כללית, רוחב עמודה, גובה שורה, רקע, גבולות, גופן, גודל גופן, צבע האות, צבע הגופן, הסקל, כמה ספרות אחרי הנקודה, אישור שמאל הימינה, ותבנית מספר שפורנו שהתאריך הוא התבנית האחרונה שנבחרה. אוקיי, אני ברשותכם, חושב שבשביל להציג סתם את נושא הייצור, זה היה לנו מספק. אני רוצה עוד פעם את הלוח מקשים שלי, שהוא עובד פה עם שני לוחות מקשים, משום מה, קליר, לא עבד לנו, בסדר. אוקיי, בואו נעשה חזרה למצגת שלנו. אנחנו, מה? שלושת רבעי שעה עשינו?
לא יאומן, לא יאומן, נפתח לכם הפסקה. לא יאומן. אבל זה טוב, בדיוק הזמן להפסקה, נכון? הזמן להפסקה, כן. רגע, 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 רגע. מי הכניס לי את השקף הזה למצגת? אני חושב שהנכדים שלי רצו להוסיף קצת צבע למצגת שלי, ודחפו לי את הבית ששלומתי. בעיה, מה אני אעשה עכשיו? קלקלו את המצגת. יהודה לתהילה, אל תגעו במצגת פעם הבאה, בסדר? כן, אבל קצת עבדתי עליכם, זה אני שמתי את, את השקף הזה, בו הרבה מסר, השקעתי בו הרבה מאוד מאמץ. אתן לכם בהפסקה שלנו, גם לעשות את מה שאתם רוצים לעשות, וגם לשלוח לנו בצ'אט איזה שהם רעיונות. מה פתאום נכנס השקף הזה לכאן? מה קרה? אתן לכם רמז, יש רמז גדול בתוך השקף. פה לא רואים. שימו לב בצד הימני שם את הציור של טביעות אצבעות, זה ייתן לכם רמז טוב. אז תנסו לענות לי בצ'אט מה השקף הזה עושה פה. מישהו יש לו אינטואיציה, יש לכם 5 דקות, אנחנו יוצאים להפסקה קצרה, ובינתיים מי שרוצה לענות לי בצ'אט ייתן איזו השערה הכי פרועה שהוא רוצה, מה פתאום נכנס שקף של הבית של שלומפי בתוך מצגת על נתונים שיווקיים, ניתוח וכך הלאה. אם לא תדעו לבד, אז אני אגיד לכם בסוף למה השקעתי את המאמץ הזה ביצירת השקף הזה, וזה היה המון מאמץ לעשות. אוקיי, אנחנו מודדים 5 דקות הפסקה, מי שרוצה לשלוח לבית שט את הפתרון נשלח, וכל אחד יכול לעשות את מה שהוא רוצה בינתיים.
תגיד לי אתה שמיים. You are unmute. אבל, אוקיי. מבין שלל התשובות שקיבלנו, שקלו רק משמחה את התשובה, בהתחלה אמרו שהרמז קשה מדי. אז הבאתי לו עוד רמז. האם הדירה הזאת הייתה נוחה לך? ואז הוא אמר שיש לו מדי הרבה תאי גבס שם, וזה לא כל כך נוח לו כנראה. ואחר כך הוא אמר דבר שהוא חשב שהוא אומר, שטות, אבל הוא הכי קרוב לתשובה ממה שיכלתי לצפות. שמחה אמר, כך נראה המחשב שלי, כשאני לא יודע אקסל או משהו כזה. וזה בעצם קרוב מאוד למסר שרציתי להעביר. שימו לב לטביעות אצבעות בצד ימין. אגב, הן לא שייכות לתמונה, אני הדבקתי את זה אחר כך, אבל תשימו לב שזה קצת בחדות שונה. כל גיליון וגיליון של משתמש, יש לו את טביעת האצבע שלו. ואתה יכול לפעמים לזהות לפי החתימה, כאילו חתימה, חתימת מקם של כל משתמש, האם הוא מקצוען, האם הוא לא מקצוען, האם הגיליון הזה באמת שהגיע ממנו או ממישהו אחר. כמו שכל אדם מתאים לעצמו את הבית שלו, שיהיה לו נוח, במקרה זה שלומפי, אני מבטיח לכם שאם תשאלו את שלומפי, אם נוח לו בדירה שלו, שמחה, אז הוא יגיד, כן, כך אני רוצה לראות, אופניים זרוקות במרפסת, והתאי גבס האלה, כך נוח לו. כשאני ארצה לקנות או לזכור את הדירה הזאת, אני אעשה בשינויים, ששלומפי יבוא למחרת, הוא לא יכיר את הדירה שלו, ואותו דבר, אבל עם הגיליון האלקטרוני שלו, גם שלומפי שולח לכל העולם גיליונות אלקטרונים באקסל, וכשאני אקבל את הגיליון של שלומפי, אני אעשה מה שעשה הדירה של שלומפי, אני אחריב את הכל ואני אעשה מחדש. אז זה המסר, וזה לא נכדים ששמו את זה, אני שמתי את זה, ומי זה שלומפי? האם זו דמות דמיונית, דמות של ספרי ילדים? אולי זה אדם אמיתי? אדם אמיתי. לצורך הדיון הוא אדם אמיתי. מעט, שלום פר. שלום פר? שלום פר, נשלח ב-2014, עמי שלום. הרי נתקבל להעביר לעיונך גיליון נתונים המסכם את הפעילות העסקית של רשת סופרסטור בחודש יולי 2013. אשמח לקבל את חוות דעתך בהתייחס לצורך העסקיות, של פיוט החברה, בכבוד רב שלום פר, מנהל שיווק מחברת סופרסטור, שזה מה שכתבנו על הלוח קודם, זאת חברת סופרסטור. טוב, אני לא מכיר את שלום פר, השם שלו מעניין אותי, שלום פר, ואני הולך לאינטרנט ומנסה קצת ללמוד על חברת סופרסטור. מה זה סופרסטור? מי זה סופרסטור? ואני מצאתי את פרופיל החברה הזה. אגב, אני העתקתי את זה מפרופיל חברה אחר, זה מעניין. קצת שיניתי מספרים. ובכן, בואו נזכור קצת את הרקורד המעניין של חברת סופרסטור, אבל חברים, הכל דמיוני, שלא יהיה פה איזה ספק, לא הנכדים תקנו את זה ולא סופרסטור, הכל זה סיפורי מייסס, בואו במייסס, כדי שלא נשתעמם ושלא נרדים אחד את השני. הראשון שירדם אגב זה אני, אז כדי לא להרדים דתני ולא אתכם, אז אנחנו נדבר על חברת סופרסטור החמודה, שאנחנו גאים להיות היום העובדים שלה. ובכן, חברת סופרסטור נוסדה בשנת 2011. הינה מהחלוצות במתן שירותי רכישה מקוונת באינטרנט, ובעלת ניסיון עשיר ורקורד מרשים שהצלחה בתחום זה. כולם כותבים את זה בפרופיל. החברה מספקת ללקוחותיה מגוון רחב של מוצרים לבית ולמשרד, ומהווה כתובת אחת One Stop Shop להספקתם של פריטי הציוד הנדרשים לתפעולם השוטף של חברות ובתי עסק בכל תחומי הפעילות העסקית. החברה, שימו לב לדברים מצובים, פועלת ב-285 סניפים, הפרוסים ב-43 מדינות בארצות הברית, ומשווקת ללקוחותיה מלאי של כ-1,860 סוגי פריטים שונים, מגיעים אליהם מכ-460 ספקים מקומיים. לחברה מאגר של 800 לקוחות רשומים, תמהיל של משקי בית, פרטיים, בתי עסק וארגונים. נתונים כספיים, נכון לסוף 2014, היקף הפעילות של החברה עמד על 2.3 מיליון דולר רווח גולמי, מחזור, רווח גולמי מתוכו בסך 286,000, ורווחיות, שנחשב אותה אולי יותר מאוחר, בשיעור של למעלה 14% מהמחזור הכולל. המטרה שלי, ועכשיו אני אומר את זה בעמידה, המטרה שלי היא שאחרי סדנה כמו שאנחנו עושים, נוכל אנחנו לכתוב את הפרופיל של סופרסטור לפי אקסל שקיבלנו ממנו. לא מה ששלום פר שלח, הוא שלח חודש אחד, אבל יש לנו גם
ולכן בחרתי אותו, גיליון, של כ-10,000 שורות מידע על מחירות החברה בין 2011 ל-2014. אני במשך חצי שעה בלילה עשיתי לכם את הפרופיל הזה. לי זה לקח חצי שעה. אנחנו, כחלק מהתרגיל שאני אציע לכם, אתם תתבקשו להגיד מה עוד הייתם רוצים לראות בפרופיל החברה. אלה דברים שבאמת עשיתי צ'יק צ'ק בחצי שעה. אבל אני טוען שיש הרבה מאוד נתונים אחרים שנוכל להפיק מתוך האקסל של המחירות שתכף נראה איך הוא נראה, ונוכל, ואני נזמין אתכם לקחת את הדבר הזה ולהוסיף משאלות לב, מה עוד היינו מעוניינים לדעת על חברה סופרסטור, מתוך המון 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 מידע שכלול באקסל, שמכיל, כמו שמעתי, כ-10,000 שורות. יפה, זה סופרסטור, שבה אנחנו נעסוק בתור החברה שלנו במרכאות. כמו שאמרנו, אז אדון שלום פר שלח לי איזשהו גיליון, שמסכם פעילות של חודש 1 יולי 2016, ובקשמני חוות דעת עסקית, מה אני חושב על ההצלחה של החברה בתקופה הזאת, ניתוח נתונים עסקיים בעזרת אקסל, ואני רץ למייל ופותח את הגיליון של שלומפי. ובכן, כך נראה הגיליון של שלומפי. למי שבא על מקצוע, הוא לא נראה טוב. הוא לא נראה טוב. קודם כל תשימו לב שרוחב העמודות איננו אופטימלי. עמודה E נחתכת. אנחנו את הכותרות כמעט לא רואים, ברור, הן לא מודגשות בשום אופן. ועוד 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 הערות שתכף נראה אותן בצבע, שיש לי כמקצוען על הגיליון של שלומפי. בואו נראה את ההשגות שיש לי. צבעתי את זה בצבע. נראה אם עשיתי נכון. זה של שלומפי. כן, אני רואה פה שזה הגיליון שלי. כן, כן. אני רוצה פה קראת התקלה. משופר, יש לך גרסה אחרת. בסדר. משופר, בעיות. תראו כמה בעיות, אגב, אוקיי. אז לפני הבעיות, דבר ראשון שאני עשיתי, ואנחנו נעשה אולי אפילו ביחד, אולי קצת נתאם מזה, עיצבתי את הגיליון מחדש בצורה מקצועית. מה זאת אומרת? כל העמודות נמצאות ברוחב הנכון. הכותרות מודגשות, גם עם מסגרת וגם עם צבע אפור. בקיצור, כל מה שצריך כדי שגיליון יהיה קרי. מזכיר לכם איך הוא נראה קודם, הוא נראה לא טוב. ועכשיו אתם רואים בעצם גיליון מעוצב. ואז יכול לבוא מישהו להגיד לי, אוקיי, נהדר, הכל טוב, מה אתה רוצה? עכשיו תתחיל קדימה להרביץ ניתוחים עסקיים. כאוות נפשך? בגלל. ואני אומר, מה פתאום? יש לי בגיליון הזה המון המון בעיות שצבעתי אותן בצבע, המון המון בעיות. בעצם אין כמעט עמודה שהיא לא צבועה. זאת אומרת שיש לי הרבה מה להעיר על הגיליון שלו, לא מבחינת עיצוב, עיצוב כבר הצבנו, יש לי הרבה בעיות עקרוניות עם הגיליון הזה. למשל, row ID, שדה שבכלל לא נחוץ, מספר שורה מאיזשהו מקום אחר שהיה פעם מספר סידורי, אין בו צורך, הוא רק נועד לשמר איזשהו סדר מיון שהיה פעם, ואני לא יודע מה, אפילו מה משמעותו. order ID, לכאורה אמור להיות מספר חשבוני. בעצם הוא מכיל בהתחלה CA ו-US. הניחוש שלי, קנדה וארצות הברית. אבל ברשת הזאת אין סניפים בקנדה, וגם אנחנו רואים שבכל מקום שכתוב country זה
United States, תאמין לזה מלמעלה עד למטה, ולכן א', העמודה הזאת של country היא מיותרת, וב', ב-order ID אין צורך בכלל לשים את הקנדה הזה, זה סתם מעריך אותו ומבלבל אותנו, כאילו יש קנדה ב-United States, מה שאין. לדוגמה, הקסטומר ID מכיל את ראשי התיבות של הלקוח, מה פתאום, לא צריכים את זה, מספיק המספר הנספח בצד ימין, וזה גיליון אמיתי שהוא, ככה זה הגיליון הזה באמת הגיע, משלום פי. אנחנו עוד נגלה לגבי מה הבעיה מה סיטי והסטייט. סיטי והסטייט מסתבר, אנחנו נראה את זה אולי בסוף השיעור, יש לקוח, אותו לקוח גר פתאום במקומות שונים. למשל, קלוריס, אני יודע, גרה בפילדלפיה, אבל יכול להיות שימצא אותה אחר כך, פתאום שעברה דירה למקום אחר. קלוריס, אולי נמצא אותה פה, סתם אני מחפש אותה, אני חושב שצריכה להיות. כן, היא עברה לטקסס פתאום, אז אותו קלוריס, אותו מספר הכוח, גר בשני מקומות, מה פתאום? טעות חמורה בגיליון, קשה להעלות על זה, אבל אנחנו נמצא עוד מעט איזה כלי שייתן לנו בצורה מאוד ברורה. צבעתי פה שורה מאוד בולטת, שורה כפולה, האמת היא אני הכנסתי אותה לגיליון בזדון, כדי להראות שגם שורות כפולות יכולות להביא הרבה מאוד בלגן, ואנחנו גם נמצא דרך לזהות את השורות האלה ולהעיף אותן מיד ברגע שהן מופגת בגיליון. פוסטל קודו מיותר, פרודקט ID, שוב פעם, דחפו, מה זה אוף? זה אופיס, ו-BI זה ביינדר, דחפו גם את הסוג וגם את התת-סוג, מחריד מה שהוא עשה פה, מיותר לגמרי. אנחנו רואים פה עוד שם הפריט, הוא בסדר, או, והגענו סוף סוף לסדנות החישובים המספריים, סייל ופרופיט. משהו לא נראה טוב במספרים האלה. ואגב, ככה מגיעו. משהו לא נראה טוב. האם מישהו יכול למכור ב-37 דולר ו-224 אלפיות, אלפיות, ב-22.4 סנט? אי אפשר למכור מחירות מתחת לרמת הסנט. ופה זה שלוש ספרות אחרי הנקודה. בעיה גדולה מאוד. אותו דבר הפרופיט, הפרופיט הוא ב-4 ספרות אחרי הנקודה, בשעה שהוא עדיין צריך להיות גם כאן 2 ספרות אחרי הנקודה, ולכן גם הוא איזו תוצאה של חישוב מסובך, אבל ממש לא מתאים. לגבי הסיילס והפרופיט, אנחנו פשוט הולכים לפה ומקטינים את מספר הספרות. לכאורה, נפתרה הבעיה, יופי, מה עם פרופיט? נפתרה הבעיה, עכשיו הכל ב-2 ספרות, שלום על ישראל. לכאורה זה באמת פתר, אבל בפועל אקסל ממשיך להחזיק את המספר בדיוק המקורי שלו. הוא רק מראה לי אותו עם שתי ספרות אחרי הנקודה, מה שאומר שכשנסכם את המספרים האלה, הם לא יהיו הסכום של מה שאני רואה, אלא הסכום של מה שהוא מחזיק מאחורה עם מספר גדול של ספרות אחרי הנקודה. לכן, לא מספיק לשנות את מספר הספרות, ואף פה יכול להיות גם אחד הסרט גם הופיע עם איזה 9 ספרות. יש פה איזה שדה משוגע. ראיתי, אתם תראו, כשמתחילים בלגן, אז לא גומרים את הבלגן. איפה השדה המשוגע? יש פה רק 200, לא תחכו הרבה זמן. הנה, תראו, לא, זה עדיין 4 ספרות. תראו שיש פה שדה אחד ממש. ראיתי אותו. יוצא מהמגבלות. כן? טוב, לא חשוב, היה פה אחד עם 9, 9, 9, 9, 9 בסוף. בסדר? 9, אוקיי, לא משנה. בקיצור, הסיפור הזה שבו אני מפחית את מספר הספרות על התצוגה, לא פותר את הבעיה, בפועל המספר נשאר כמו שהוא היה. להציג לכם את הגיליון המשופר, אנחנו רואים שאורדר איי-די, מספר ההזמנה, הפך להיות נורמלי. משום מה, האורחים פה לא מתאים לי קטק. זה הסתרתי מכם.
עוד רדי נורמלי, הוספתי מספר שורה בתוך, בתוך כל הזמנה, קסטומר רדי הפך להיות נורמלי, הלקוחות עוד לא קיבלו טיפול כמו שצריך, אבל הם יקבלו טיפול כמו שצריך, הריג'ן, תכף נדבר עליו, יש לי פה את האזור הריג'ן, קוד הפריט הפך להיות נורמלי, בלי הסאב קטגורי, המספרים הפכו להיות מספרים מעוגלים כמו שצריך, תסתכלו, אני מוסיף עוד ועוד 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 ספרות, וזה לא משנה, זאת אומרת, המספר הפך להיות מספר שהוא צריך להיות על ידי עיגול, לא על ידי שינוי התצוגה, ופה אנחנו, משום מה, מישהו שכח להפוך את זה לאחוזים, וכך המספר נראה בצורה הרבה יותר נכונה ומדויקת. שימו לב לסיפור מעניין עם הריג'נס, זה ממש בדיחה, ממש בדיחה. בגיליון הגיע לכל, בגיליון המקורי שלנו, היו רק שלושה, ארבעה אזורים, West, Central, East וSouth. ארצות הברית במפורש לא מחולקת לארבעה אזורים בצורה הזאת, לא מחולקת. יש טבלת ריג'נס רשמית שאומרת כל מדינה איפה היא נמצאת. כאשר קונטיקט למשל זה North East, אילינוי זה Mid West, ויש South ויש West, אבל אין North ואין West, יש North East ו-Mid West. הבנו את הרעיון הזה. ולכן היה צריך כדי באמת שנתוני המחירות יהיו משמעותי, לפי אזורים של ארצות הברית, אמרתי את השטות ששמו פה, שכתבו פה, מה קרה לזה? כן. את השטויות שכתבו פה, ריג'ן, כן, זה בכלל מיותר, אני לא אמחק אותו, אני רק אראה לכם פטנט אחר, שאם יש עמודה שאנחנו לא מעוניינים לראות אותה, לא למחוק אותה, אבל גם לא לראות אותה, יש לנו פטנט שנקרא הייד, הסתר עמודה, שימו לב, קליק ימנה על העמודה, הסתר, נעלמה עמודה, אבל היא לא נעלמה לגמרי, שימו לב, מ-K זה קופץ ל-M, רואים פה את ה... קווים המקבילים, אני יכול לתפוס אותה בזנב, ולהגדיל אותה בחזרה, או פשוט מאוד לעשות לה קליק-קליק כזה. ההייד מאפשר לי להסתיר עמודות לא מעניינות, לא רלוונטיות, פשוט להסתיר אותן. באותה מידה, את הקאנטרי הזה, שהוא כולו יונטד סטייטס, הוא לא מעניין אותי, אני יכול להסתיר אותו. הסתרתי מכם גם שתי עמודות נוספות ששמרתי בתוך תאימות לגיון המקורי של שלומפי, ובסופו של דבר אנחנו יכולים להקטין באופן משמעותי, את מספר העמודות הויזיביליות. באותה מידה, תשימו לב מה קורה כאשר אני מזיז את הגיליון שמאל או ימינה. למשל, למעלה למטה. השורה העליונה נשארה קפואה, היא לא זזה, כדי שלא נשכח אחר כך מה היו הכותרות. הדבר הזה נקרא הקפה מסך, הקפאת חלונית, יש לנו פה כל מיני דרכים לבצע הקפאה של שדות ועמודות, ככה כשזיז את שמאלה ומינה, לא נקבל תזוזה של העמודה. הנה דוגמה כאן, שימו לב לעמודות C ו-D, אני לוקח ימינה, C ו-D נשארו קבועות, לא זזות. נראה תמיד את השורה ואת ההזמנה על המסך. באותה מידה הולכים למעלה ולמטה, הכותרת נשארת כל הזמן קבועה על המסך, אמרנו זה נקרא הקפאת חלונית, הקפאת שורות, הקפאת עמודות. אוקיי, אז אוקיי, עמי, בסדר, שמענו אותך. עשית עכשיו שיפור בגיליון, תיקנת את הריג'נס, תיקנת את מספרי החשבון, תיקנת את הקסטומר ID, קדימה, עכשיו הגיע הזמן שבו צריך להתחיל לעשות את העבודה כמו שצריך, נכון? אמרת לנו, צריך לעצב את זה, צריך לעשות כל מיני סידורים קטנים, אוקיי, עשית את זה. השאלה היא, האם במצב זה עדיין הגיליון הזה בשל לניתוח או לא. ואני אגיד לכם עכשיו את הכלל, כלל הזהב. הגיליון עם השדות המקוריים שלו, לעולם
לא מספיק לביצוע ניתוח. ניתוח מעניין הוא על אותם עמודות שהוספנו אל הגיליון על סמך עמודות קיימות, שעליהן בדרך כלל יותר נוח לבסס את תהליך הניתוח המעמיק יותר. אנחנו נדגים את זה, על ידי גיליון שנקרא Orders. ולא גמרנו רגע, עושים פה ופה. עכשיו רואים את אורדר. שימו לב שאורדרס הוא היה פעם הגיליון של שלומפי, בצבע צהוב הוספתי לו הרבה מאוד שדות מחושבים מתוך הנתונים עצמם. אין לי עוד מידע על חברת סופרסטור שמחוץ לגיליון, אבל יש לי בתוך גיליון מידע שמאפשר לי להוסיף עוד כלים לניתוח פעילות עסקית. למשל, weekday. באיזה יום נעשתה פעולה? נורא חשוב, האם קנו את זה בפריידי, בלק פריידי או וייט סאטרדי? האם המרחק בין השיפ דייט לאורדר דייט הוא נמדד בימים, כמה ימים עברו, אתם רוצים לתת לי פרסט קלאס, אתם רוצים לתת לי סקנד קלאס, סטנדרד קלאס, כמה ימים באמת זה לקח בפועל, הלאה. את הריג'ן סיפרתי לכם איך תיקנתי, לפי טבלה, ודבר מדהים, עמודה S. אם נסתכל טוב, אבל, על עמודה R, product name, נגלה שבמרבית המקרים, המילה הראשונה בשם הפריט, היא היצרן שלו, שימו לב, אלקטריקס משהו, בוש משהו, יוריקה משהו, טנקס, אברי, זירוקס, ממורקס, מה שאתם רוצים. לא תמיד, אבל בהרבה מקרים זה שם הספק. ולכן אם הייתי יכול, ואני יכול, לקחת את המילה הראשונה מתוך שמה, פרודקט, ולקרוא למנופקצ'ורר, היצרן, קיבלתי עכשיו גם אפשרות לנתח את כל הפעילות העסקית של סופרסטור לפי הספקים שלה. מה שלא היה לי קודם, וזה לקוח מתוך הגיליון עצמו, לא המצאתי את זה, לא שאלתי את שלומפי, שום שאלות נוספות. והכי בולט זה התוספות שהוספתי בעמודות החשבוניות. עשיתי תרגיל מתמטי מאוד מאוד מסובך. היו לי רק 4 שדות חישוביים. quantity, אחוז הנחה, מחירה נטו ורווח. ואני טענתי שאני רוצה להפיק מארבעת המשתנים האלה עוד נתונים, נתוני גלם מאוד חשובים, למשל את גובה ההנחה, למשל את סכום המחירה לפני ההנחה, למשל את כל סך הכל העלות שלפי הנוכל לחשב את הרווח, או לפי החושב הרווח, ואת אחוז הרווח, של המחירה הזאת. כמו שאתם רואים, יש רווחים שהם טובים, יש רווח אפסי, הנה פה הגרוס, הטוטל קוסט, רגע, הטוטל קוסט, דיסקאונט, נצל, הנה, העלות שלי היא זאתי, והמחירה שלי היא זאתי, אז הרווחתי בדיוק גורנישט, סנט אחד או משהו כזה, 0% רווח, לא מחיר מוצלחת. פה למשל יש לי 100% רווחים, הטוטל קוסט היה 11.68 והמחירה נטו הייתה 153. בביזנס הזה של חברת סופרסטור מעורב עוד שיקול חשוב מאוד של מתן הנחות ללקוחות. אני חושב שבאמריקה זה יותר שכיח מאשר אצלנו. כל מיני קופונים וז'טונים ומבצעים וסיילס וכל מיני שטויות כאלה שנותנים ללקוח בסך הכל הרבה מאוד הנחה. לא כמו שיש איזה קופון, תרצי אותו, תקבל 2% הנחה, אבל לא כולל עסקות אחרות, ולא חופף, ולא איך כל זה, לא, אין הטבה על הטבה. שם יש הטבות משמעותיות, כך שמעתי, הנה הנחה של 20%, הנחה של 80% אפילו, אבל הנחה, מבחינה עסקית, מטבעה מורידה את הרווח, וכשנתנו הנחה של 80%, קיבלו הפסד של 63%. זאת אומרת, אין טעם לתת הנחות בלי גבול, כי הדבר הזה פשוט מוריד לך את הרווחיות, לא רק לאפס, אלא מתחת לאפס.
ולכן חלק מהסודות שאני אספתי אפשרו לנו לחשב את גובה ההנחה, את אחוז הרווחיות, והכל מתוך אותם ארבעה סודות מסוימים, quantity, אחוז הנחה, net sale ו-profit. בעזרת נוסחאות כאלה ואחרות, משונות, שבהם השתמשתי, כדי להרחיב את הגיליון, אני קורא לזה להשביח אותו, ולעשות לו טיוב. עכשיו הגיליון הזה שנקרא orders, הוא אותו גיליון שקיבלתי במקור משלום פי, שעבר כל מיני שלבים בתהליך הזה, כמו שראינו, עיצוב והורדת כפולים, וכהנה וכהנה דברים, וכרגע אפשר להגיד שיש את כל השדות שהיינו רוצים מגיליון כזה, כדי לעשות עליו ניתוח מעמיק עד כמה שאפשר. נקווה שהמסר הזה הוא בא. אני חושב שבנקודה הזאת אנחנו יכולים לעצור. מכיוון שמצינו את הגיליון של שלום פי, יש לו בסך הכל 200 שורות. לא, זה האורדר, סליחה. בגיליון של שלום פי הוא רק 200 שורות, אבל הגיליון האורדר זה האמיתי, מכיל 10,000 שורות. ולכן אנחנו נעבור לקראת הפעם הבאה מגיליון מיניאטורי של שלום פי, שהיה רק חודש יולי 2013, שרק הצבנו אותו ושיחקנו איתו, לגיליון ענק של כל פעילות החברה מ-2011 עד 2014, שעליו נוכל לעשות את העיבודים היותר מתוחכמים. אז יש לי לכם, כמו שאמרתי, שני תרגילים הביתה. אחד, אני אחזור למצגת שלנו, זה סיפור בפני עצמו. אחד, שתיים. שלוש, ארבע, חזרנו למצגת, כן, ברוך השם, כבר מתפלל. אנחנו ראינו, אתה אחבר צריך להביא לפה, ראינו, אחד, אמרת לכם, פרופיל החברה, אנחנו רוצים לדעת מה עוד אתם הייתם מעוניינים לדעת על חברת סופרסטור, תפעילו את הדמיון שלכם, תגידו מה שאתם רוצים, ונראה האם נוכל לספק את זה בעזרת האורדר הזה של 10,000 שורות מורחבות, מתויבות, מושבחות שעשינו. זה עבודה למי שרוצה לקבל פרופיל חברה מדויק יותר, שלם יותר ומעמיק יותר, וגם אני הצעתי לכם, אם אתם רוצים, לשלוח לכם את גיליון המקורי של שלום פי הזה, ולתת לכם בתור מטלה לבית, לשפר את העיצוב שלו לפי מה שלמדנו. רוחב עמודה, צבעים, מסגרות, מה שאתם רוצים, לא בתוכן, אלא רק בעיצוב. יש פה דרך בעבודה, ותראו אם אתם יכולים להגיע למצב של גיליון המעוצב שיש לנו פה בשקף. המתגת לא, לא, לא משותף. אולי ככה? מוזר. בסדר. כפי שאמרתי, אני שולח לכם, למי שרוצה, את הגיליון של שלום פי המקורי, תעשו לי בבקשה גיליון של שלום פי מעוצב. כמו שאני מדגיש ואומר, חלק העיצוב, אמרתי את זה בשלב הזה של המצגת, חלק העיצוב הוא חלק חשוב מאוד, ומאפשר לנו, בנוסף לשלבים אחרים, לקבל גיליון מקצועני שאפשר להבין מה כתוב בו, ולנתח את זה בצורה יותר מדויקת. אז אלה משתי המטלות, ואיך אנחנו נגיע למטלות האלה. אני שם לכם, קודם כל הגענו לסוף, וזה היה בזמני סוף של סרטים מצוירים, That's all folk, ככה היה כתוב, ואנחנו מודים לדקלה מור מחברת עסקים TV, ואנחנו מודים לעמי אפלבוים על המאמץ שהוא השקיע,
והנה האימייל שלי, זה יישאר למסך כמה דקות, מי שרוצה, קודם כל להעיר הערות, לשאול שאלות, לבלבל את המוח, אני מסכים תמיד לקבל את זה, אבל מי שרוצה לקבל את התרגילים, או לשאול איזה שהם הבהרות, זה המייל, אני מצפה לקבל מבול, אתם בערך פה, כמה אמרת? 39, למעלה מ-30 איש, מצפה למעורבות שלכם, נכון, לא היינו בתוך כיתה, היינו בתוך מין סמינר וירטואלי, אבל עדיין, אני מקווה שהמסרים שהעברתי נקלטו, ואנחנו נראה את זה לפי התגובות שלכם במייל. אני מקווה שהפגישה הבאה שלנו תתבצע ביום חמישי הבא, אם ירצה השם, זה תלוי בכל מיני סידורים ארגוניים, אבל אם לא יאמר אחרת, אז ביום חמישי הבא אנחנו, בעזרת השם, נמשיך בחלק השני מתוך שלושה של הסדנה הזאת. אתם כבר מכירים את הסגנון שלי, אתם מבינים שזה לא קורס אקסל רגיל, מי שזה מעניין אותו יצטרף, מי שנרדם לא שמע את מה שאמרתי, עכשיו מתי זה פעם הבאה, ואני מאוד נהניתי להיות איתכם, להעביר את החומר הזה, כאמור, תמיד יש תקלות והפתעות ודברים בלתי צפויים, אבל גם אני לומד כמו שאתם לומדים. אז להתראות לכולכם, ומי שירצה לקבל את התרגילים, יפנה אליי. אני משאיר את זה על הלוח, אני לא אצא מהמצגת, כדי שיוכלו לשלוח עליי דברים. תודה רבה לכם וכל טוב. אני הלכתי. אני אשמח לתת רמקול.